וכמובן מה שעלול להרוס לאדם, אחד הדברים הבעיות הגדולות ביותר, הוא חוטא בדין של זרע לבטלה. הוא אומר, מה אני אעשה? אני נכנס למקלחת, מה אני אעשה? עובר על דין זרע לבטלה. מה זה נכנס למקלחת? יש כאן את עלות עצמה מן החוט של הדוש במקלחת, אז תיתן את עצמך, מה זה נכנס למקלחת? אז מה זה אומר? נכנסתי למקלחת, אז מה זה אומר? מה זה אומר הדבר הזה? מאיפה אנשים ממציאים כאלה דברים? מאיפה הדבר הזה? מי שחוטא בדבר לדעת טוב טוב, המוח של האדם, טיפות הזרע נמשכות מן המוח, יורדות דרך עמוד השדרה, הטרינדאין אומר הזוהר, וככה, באופן כזה או אחר. אם אתה פוגם במוח שלך, פוגם בהבנה, ואומר רבי שמעון בזוהר פרשת בראשית, דף כ"ז, שהעבירות מונעות מהאדם לקלוט ולהבין את התורה. כי התורה כולה זכה רוחנית, ואם אתה זך רוחני, אין סיבה שהתורה לא תדבק בך. וזה מה שכותב המהר"ל מפראג, למה צריך שמלאך יישב עם תינוק בבי אמו וילמד אותו כל התורה כולה, למה צריך את זה? אומר המהר"ל, אלא בעל כוחך שחייב להיות כך. כי התורה היא כל כך זכה ורוחנית, שלולא למדת אותה, לא תוכל לקנות אותה. לולא למדת אותה ברכב של אמא שלך, לא תוכל לקנות אותה באמת במהלך החיים שלך. כך כותב המהר"ל מפראג מפורשות. אז מה הנקודה פה? אם האדם חוטא במחשבתו, קודם כל דבר שגורם לאדם לא לזכור, לא להבין, או משהו כזה רק בגלל הבנות. תתחיל לבכות, תתחיל לעשות תשובה על כל מיני דברים כאלה ואחרים שעשית, כמו שכותב רבי שמעון בזוהר. זו הפרשת ויקרא, דף כ', זו הפרשת פקודי, ר' ס"ג, כותב שם רבי שמעון מפורשות, ברגע שאתה עושה תשובה ומתאר, אז אתה באותו רגע לא זז מהמקום הזה עד שמוחלים בה במקום. רגע כנמרה, במקום עשית תשובה, חטאתי, עוויתי, פשעתי, ריבונו של עולם, רגע כנמרה, במקום מוכלים לאותו אדם. כי לית שכינתה שריה באתר פגים, אומר רבי שמעון בזוהר. אין השכינה שורה באתר פגים, במקום פגום. היא חייבת דבר זך רוחני כמה שיותר, וכך עוד יותר תניע מקור לשכינה, ומשכן לשכינה שהיא שוכנת עליך. וזו הנקודה, בליבי נשכן אבנה, כי אבנה נשכן לקדוש ברוך הוא. למה בליבי? למה לא בשכל? למה לא בכבד? למה? בליבי, כי הלב שלך זה מקור התאוות. היצר הרע משכנו נמצא בלב, יצר הטוב משכנו בצד הימין, יצר הרע בצד שמאל. אם אתה לא תשליט את יצר הטוב על יצר הרע, אז אין מה לעשות, זה יגבור עליו. נותן פתחים ליצר הרע. איך אומרת הגמרא? 3 גמרות. קידושין נ"ו אומרת הגמרא, מביאה את זה. גיטין מ"ה, ערכין ל', אומרת הגמרא, לא עכבר הגנב, חורה גנב אומרת הגמרא. מה הכוונה? יש אדם, נכנס לו עכבר לביתו. מה הוא עושה? מביא מהקודש, תופס את העכבר. מה אומרת הגמרא? אתה טיפש, מה אתה רודף אחרי עכברים? לא העכבר, הוא בא אחרי לאשתך את הקופסת תכשיטים. חורה גנב, החור, תסתום את החור של הבית. לא ייכנסו עוד עכברים. זה שנכנס יצא ממילא, אל תדאג לו. או שתתפוס אותו פעם אחת. זה מה הכוונה? אומר החידה, תסתום את החורים בנשמה שלך. לא עכבר, יש לך משהו בסדר. לא העכבר הזה, האחד הזה. חורה, תסתום את החורים שלא יוכל להיכנס אליך לנשמה. אל תיתן לו את הצ'אנס, את הפתח אפילו להיכנס אליך לנשמה. כמו שאמרת הגמרא בבמות, צמדים על עמוד בתומות שם הגמרא, מנע עיניך מאשת חן ותילכד במצודתה. יש מקום, אפילו אומרת שם הגמרא, ואל תת אצל בעלה. יש לך חבר. יהודי סיפר לנו, אמר לנו, יש לי חבר של אישה מאוד יפה. השם יכפר בעדי, אני לא יכול לא להסתכל עליה. לא הולך אליו הביתה. עד שאני אתחזק וישפוט על עצמי עדה, זה הולך אליו הביתה. כך הוא אומר. זה גם, זה אדם יודע, אדם נפש בהמתו. הוא יודע איפה הוא לא בסדר. הוא יודע במה מתאגום. עד שלא תקבל שליטה על אותו דבר, לא הולך. לא מתקרב במקום העבירה. אז אל תן עיניך, קודם כל, באישה יפה. למה? בין תיפול במצודתה. כל עוון העיניים של האדם, מפה נשמע, כל התורה שלך, כל העמל שלך יונק לך, העוון העיניים שאתה לא שומר את העיניים שלך. לא הולך, מסתכל בכל מקום וחושב ופעמים כאלה ואחרים, זה לא עובד. ואז אתה אדם עין רואה, והלב חומק כלי המסע גורמים, אומרת הגמרא בכתובות מ"ו, עבודה זרח כ' עמוד ב', שם האדם יפגום בדברים האלו, ואז הוא נהיה נאבך, ואז הוא נהיה מה שנקרא עייף כל הזמן, ושפוך כל הזמן, ועיניו כל הזמן על הגמרא, הוא נופל, ישן 12 שעות, הקיף את השעון, נזרק עוד הפעם על הגמרא בחזרה, לא קולט, נרדם.